אהלן, מה שלומכם? עכשיו נדבר על השמות שאפשר לתת למשתנים. אז שם של משתנה יכול להיות כל צירוף של אותיות, כמו שאתם רואים פה, אותיות באנגלית כמובן, ספרות, כן, 0, 3, אחרות, או קו תחתון, כמו שקוראים באנגלית, underscore. אסור להשתמש בתוך השם של המשתנה ברווחים, או בסימנים מיוחדים, כמו שטרודל, דולר, אחוזים, DS. ושם משתמש לא יכול להתחיל בספרה. הנה למשל, השם משתמש, שם משתנה לא יכול להתחיל בספרה. הנה למשל המשתנה Total 8, זה תקין. המשתנה Seven Dwarfs, שבעת הגמדים, אסור להשתמש בו כי הוא מתחיל בספרה 7. הוא מתחיל בספרה. והמשתנה underscore 16 tones תקין, הכל בסדר. זהו, זמן לתרגול. מבקש להיכנס פה ללינק, לסחוק את הברקוד ולמלא את השאלון.